שתיים קבוצתיות. שעון, דקה וחצי מעכשיו. קינזי, לאה מארי, מצליח להעביר לו את הכדור. שני שחקנים סוגרים אותו. עבירה. אלפסי רוצה צעדים, ממש נכנס לתוך המגרש. תתקן אותו, תתקן אותו, צועק אלפסי לדודי רומנו. זה צעדים. שראה את הצעדים הללו, אבל אומר לאלפסי, ראית שהוא שרח כבר לעבירה, אני לא משנה את זה.